שלום חברים, השיעור הזה אנחנו נדבר על Retouching Portraits and Images, ליטוש של פורטרטים ותמונות. אנחנו נדבר על הכלים הבאים: כלי החותמת, מברשת הריפוי, כלי הטלאי, כלי הריפוי המקומי, כלי הזזת תוכן ותיבת מילוי חכם. כל הכלים האלה נמצאים תחת התפריט הזה: Spot Healing Brush, Healing Brush, Patch Tool, Content Awareness Tool וה-Red Eye Tool אני נגע בו כרגע. והתיבת המילוי החכם נמצאת בתפריט אחר שאנחנו ניגע בו. אז קודם כל נתחיל עם התמונה הזאת. בתמונה הזאת אני רוצה להעיף את הסליל של הנורה, ואני הולך להשתמש בכל הכלים כמעט שאני מכיר על מנת לטפל בזה. הכלי הראשון והכי מגניב שאני אוהב זה התיבת מילוי, המילוי החכם. היא עובדת בצורה כזאת: אני מצייר את הבחירה שלי, מה שאני רוצה לעבוד איתו, ואז התוכנה תדע למלא אותו. אז אני אפעיל מצב של מסכה מהירה. אני עובד עם המצב שהמסכה עושה מסקינג לאזורים שאני לא רוצה, אבל תמיד אפשר לעשות לזה אינברס, אז זה בסדר. אז אני אקח את המברשת, אפעיל את המסכה ונתחיל לצייר. אני עובד עם מברשת רכה ואני עובר בצורה כזו משוחררת על כל האזור של הסליל. יפה. אחרי שזה מוכן אני נלחץ Q. אפשר לראות שגם המסגרת של התמונה בחורה, זאת אומרת בחרתי הכל למעט האזור הזה. עכשיו בוא נעשה היפוך לבחירה. אפשר ללכת לסלקט ולאינברס או ללחוץ על Shift Ctrl I. כעת בחרתי אך ורק את הסליל. כעת על מנת להפעיל את הפיל דיאלוג בוקס, מחזיק Shift ונלחץ על Backspace ותופיע הודעה של הפיל. הפיל נמצא גם בעוד מקום, ב-Edit Fill. לפיל יש כל מיני תכונות, כל מיני יכולות, אפשר למלות את הבחירה שלי בצבע המשני שלי בפלטה, צבע השני שלי בפלטה, צבע שאני אבחר. Content Aware זה מה שאנחנו הולכים להשתמש בו. Pattern זה אומר טקסטורה מסוימת. History זה אומר לחזור אחורה, אני אישית לא אוהב את זה. מילוי בשחור, מילוי ב-50% אפור ומילוי בלבן. אנחנו נשתמש ב-Content Aware. לא צריך לגעת בשום דבר מהמצבי המיזוג, אנחנו עושים מילוי פשוט. נעשה אוקיי. התוכנה תחשוב ותסיים. מה שעשתה היא ניסתה לחפש את השכנים של הבחירה הזאת ולראות מה דומה ולהשלים פנימה. עשתה עבודה יחסית בסדר, ברור שיש קצת פיקשושים. בואו ננסה לעשות זה שוב. Shift Backspace, יחס אוקיי. הסיבוב השני שהתוכנה עשתה, היא הבינה שיש דברים פה שלא דומים והיא דאגה להשלים אותם. בוא נעשו Ctrl D כדי לבטל את הבחירה ונראה את התוצאה. עכשיו נשאר לעשות פה קצת ליטושים. על מנת לבצע את הליטושים אני הולך להשתמש כמעט בכל הכלים שקיימים אצלי. נתחיל מהספוט הילינג בראש. הספוט הילינג בראש, מה שעושה הוא דוגם מסביב ומשלים את הנושא. אז הדוגמה שלי פה את הנקודה האפורה הזאת, אבל מסביב יש הכל לבן. אז אם אני אחץ פעם אחת זה ימלא את זה בלבן. וזה עובד כמו מברשת, אפשר להגדיל ולהקטין, לבחור את האורך, אם היא רכה או קשה, ממש כמו מברשת רגילה. רק שאי אפשר להטמיע על שום פרופילים. אין פה פרופילים, יש פה רק הגדרות בסיסיות. אוקיי, כעת בואו ננסה לצייר על האזור הזה. יופי, עשה עבודה לא רע. עכשיו, אזור כזה יהיה די בעייתי לכלי של הספוט הילינג בראש. בואו נראה מה יקרה. אני אעבור פה. הוא לא עשה שום דבר, אפילו הוסיף עוד. אני אלך צעד אחד אחורה. אז במקרה הזה אני צריך לעבור לכלי אחר. אנחנו עוברים לסטמפ טול, לא יודע פאטרן סטמפ טול. הסטמפ טול זה כלי החותמת ועובד בצורה מאוד פשוטה. מחזיקים אלט, לוחצים בנקודה מסוימת, עכשיו הוא דוגם מפה את הפיקסלים. כשנתחיל ללחוץ, אז הוא התחיל לדגום מהאזור הזה ולהעתיק אותו. על מנת לעבוד בו טוב, אני צריך כל פעם לדגום מחדש באזורים שונים, ואז להדביק אותם. יכולים לראות שהכלי עוקב אחרי המיקום של העכבר שלי. אני יכול גם לבטל את זה על ידי כך שאני אבטל פה את ה-Align, אז אני יכול לדגום מאזור מסוים, ובכל לחיצה שלי האזור שממנו הוא דוגם יישאר. אם אני אלחץ ונגרור אז כן הוא יעקוב אחריי, אבל כל עוד אני אעשה לחיצות קצרות זה תמיד ידגום מאותו נקודה.
נתקרבות קצת כדי לעשות עבודה יותר מלוטשת וניקח מברשת קצת יותר קשה. אתם יכולים לראות איך זה דוגם בדיוק מהקו העליון של התמונה. אוקיי, אני אקח מברשת רכה מאוד, אני אדגום מפה, אני אפילו אשקיט אותה קצת, אני עושה אותה קצת שקופה, ואני אחץ פה קצת בעדינות כדי למלא את האזור הזה שזה יתמשטש ויראה יותר טבעי. יופי, עכשיו יש לי נורה שאין לה את הבית של הבעירה שלה, אין את הסליל. נשמור את העבודה הבאה, נקרא לזה 2 ונשמור את זה כפורמט PSD. אוקיי, בואו נעבור לבחורה. בואו נעבור לכל מיני כלים על התמונה הזאת של הבחורה כדי להמחיש איך כל אחד מהכלים האלה פועל. הכלי הראשון, הספוט הילינג בראש, זה אחד הכלים הכי פופולריים בגלל שהוא פשוט כולו אוטומטי לגמרי. הוא פועל כמו מברשת, אפשר להגדיל ולהקטין, לבחור אם תהיה קשה או רכה, וכל מה שעושים איתם פשוט מציירים וזה עובד. ניקח שני צעדים אחורה, אפשר גם ליצור שכבה חדשה ולהפעיל פה פונקציה שנקראת sample all layers, ומה שזה יעשה זה ישמור את כל התיקונים האלה שאני מבצע על שכבה נפרדת, אז אני יכול גם לראות לפני ואחרי. פשוט לחיצות קצרות. הפרינציפ של זה מאוד פשוט. הכלי הבא ברשימה זה ה-Healing Brush, הוא דומה מאוד לספוט Healing Brush, רק של-Healing Brush צריך לעזור ולהגיד לו מאיפה לדגום. דומה לסטאמפ טול. נתקרב לאזור הזה, כי אני אחזיק Alt, אני אלחץ פה, ועכשיו כשאני אצייר, אתם יכולים לראות שהוא יופיע צלב קטן, זה אומר שהוא דוגם משם את הצבעוניות. סליחה, אני הייתי על שכבה ריקה, אז לא קורה כלום. כי עכשיו אני על התמונה. בעצם אפשר פשוט להדליק פה את All Layers ואז לדגום ולעבוד על זה. יפה. ואני אעשה את זה שכבה נפרדת כדי לא להרוס את התמונה. נדגום, אז אני אצייר. וכעת ניתן לראות שעל שכבה נפרדת יש לי את הטיפול שביצעתי. אוקיי, בואו נלך לפה. באמת היא, אני אחד קצת למעלה, ואז אני אגרור כלפי מטה ואני אקבל את אותה הצבעוניות שזה צריך לקבל. יפה מאוד. נעשה את אותו דבר פה, אני אעלה קצת למעלה, אני אדגום, ואז אני אתחיל לרדת לאט לאט בהדרגה. אחלה. אפשר לראות לפני ואחרי. הכלי הבא זה ה-Patch Tool. הוא דומה לו מאוד ל-Healing Brush, רק שבמקום לצייר עם מברשת, אנחנו משתמשים בשיטות של בחירה. אז אני מסמן את האזור שאני רוצה, בדומה ל-Lasso Tool, ואז אני פשוט לוחץ, עוד פעם עשיתי את זה שכבה ריקה, ואז אני לוחץ וגורר את זה פשוט. ה-Patch Tool לא יכול לעבוד על שכבה נפרדת, בגלל שאין לי פה פונקציה שנקראת Sample All Layers, הוא עובד ספציפית על שכבת המקור, אז הוא אומר שזה כלי הרסני, אני לא יכול לתקן את זה מאוחר יותר, אבל זה כן כלי מגניב כי הוא מאפשר לי פשוט לגרור. אז בואו נסמן פה בזהירות ואני אגרור את זה קצת בצידה. נכון שנשארה פה טיפה דמומיות, אבל בכל זאת תוצאה לא רעה. כל אחד מהכלים האלה יש את היתרונות והחסרונות שלו. הכלי האחרון זהו כלי ה-Content Aware Move Tool. על מנת לעבוד איתו, אני אפתח תמונה אחרת של ציפורים. מה שהכלי הזה עושה, הוא עוזר לי לבחור אזור מסוים ולמקם אותו במקום אחר בתמונה. אוקיי, אז בואו נתקרב. אני רוצה להגיד להזיז את הציפור הזאת קצת יותר קרוב לחוף הים. אז בואו נסמן את הציפור, כולל הצל הקטן שיש מאחוריה.
יפה, אני יכול עם שיפט להמשיך להוסיף עוד לבחירה, כמו לעשות טול רגיל, ואני אגרור אותה קרוב יותר לחוף, נגיד פה. שימו לב שכשזה יסתיים לא קרה עדיין כלום, אבל קיבלתי פה את הטרנספורם טול. אני יכול להגדיל ולהקטין אותה מעבר לגודל המקורי שלה, וכשאני מרוצה אני יכול לחוץ Enter במקלדת, לחוץ עליה פעמיים או V בסרגל כלים העליון. אעשה Ctrl D כדי לבטל את הבחירה. מה שפוטושופ עשה, הוא גזר מפה את התמונה, ביצע פעולה של פאצ'ינג עבורנו והדביק אותה פה. זה כלי שהוא יחסית גימיק, כי עבודה מקצועית תדרוש פתרון קצת יותר מדויק. זה אומר לצרוב את הציפור בצורה מדויקת, קרוב אליה, לחתוך אותה ואחרי זה ננקות בצורה עדנית את האזור הזה. כי כרגע פוטושופ עשה את זה כראות עיניו. אז הכל מבוסס פה על אלגוריתמים וחישובים משלו. אבל זה כן פתרון זריז. אז מלבד טיפול בפיצונים ולהזיז ציפורים בתמונה, אפשר לעשות עוד מגוון פעולות עם הכלים האלה. הכנתי פה תמונה של הבחורה הזאת על חוף הים. נגיד ואני רוצה להעיף את האנשים האלה שברקע, אז יש לי מגוון של כלים שאני יכול להיעזר בהם. יש לי את כלי החותמת, שבעצם מה שהוא עושה הוא דוגם אזורים מסוימים בתמונה ופשוט משכפל אותם. זה לא רע, בוא נסגור. יש לי את הכלי של הספוט הילינג בראש שאני פשוט מצייר, והוא חושב לבד ומנסה להבין מה כדאי להשאיר ומה כדאי לטשטש. גם עושה עבודה ממש לא רע. יש לי גם את ההילינג בראש שאני יכול פשוט לסמן מאיפה לדגום ואז לצייר ולטשטש את זה עבורי. אפשר לעשות גם פייל רוורט אם אני רוצה לחזור למצב המקורי של התמונה. אוקיי, יש לי את הפאץ' טול שאני יכול לצייר מסביב אז לגרור לאזור מסוים שהוא ידגום ממנו. והכלי האהוב עליי ביותר זה אם אני מסמן את האזור שאני רוצה, אני אחזיק שיפט ואוסיף בקספייס, ייפתח חנונית הפיל ונבחר Content Aware. לפי דעתי הכלי הכי מהיר. ברור שגם הוא לא תמיד מושלם, ואפשר לעשות את זה שוב פעם, והתוצאות יתחילו להיות יותר נקיות. נמחיש עוד דוגמה, פעם אני אשתמש רק בכלי של הפאץ' וננסה להעלים כמה שיותר פריטים מהמונית הזאת. נתחיל מהכיתוב של ה-NYC Taxi. אז אני עם הפאץ' טול, אני פשוט מצייר פה בחירה מסביב, ואז נגרור את זה למטה. אני אקח עכשיו את הטקסי ואני אגרור את זה למטה, אני אעשה למצוא פה איזה אזור ריק. אוקיי, עכשיו אני אתקן את כל התיקונים ונעשות כמה שיותר ליטושים, נעשה יותר נקי. יפה, עכשיו אני אקח את השלט הזה שנמצא לדלת האחורית ופשוט נגרור אותו לדלת הזאת. פשוט לסמן ולגרור, זה כל מה שעשיתי. אוקיי, בוא ננסה להעלים פה תולחית רישוי גם. כדאי לעבוד לאט לאט, אחד אחד, ככה נגיע לתוצאות יותר נקיות. וכן הלאה. בצורה כזאת אפשר לאט לאט להתחיל להעלים הכל.